שקיות הירקות הקפואים נמצאות בכל בית בישראל. כבר שלושה עשורים הן חלק בלתי נפרד מהתפריט היומי. הם נקיים, עטופים במראה מושלם, חוסכים לכם את החיתוך והמיון הארוכים ועשירים בויטמינים. בתוך העגלה הזאת נוסעים עכשיו מאות מיליוני שקלים שזורמים בקלות רבה מדי לחברה אחת השולטת בשוק. זה מה שאני, ככה אימא שלי לוקחת, וככה הייתי בבית, פשוט אני ממשיך עם זה. אוטומטית אני ניגש שאני יודע שסנפרוסט הם הכי טובים. בדרך כלל אני הולכת ישר לסנפרוסט. אני מכיר את המוצר, אני יודע שהוא טוב, אז לא רוצה לנסות משהו חדש. אני פשוט רגילה לזה, רגילה כאילו לטעם, לא ניסיתי משהו אחר. קונה פשוט לפי מה שאני רגילה. הצרכן רואה במותג סנפרוסט שם גנרי לירקות קפואים. יותר מכל, זה מעיד על עוצמתו ועל כוח השוק שלו, ומסביר מדוע אתם מוכנים לרכוש אותו במחירי זהב מבלי לשאול שאלות. ולא מפריע לך לשלם יותר? לפעמים יש מבצעים גם על סנפרוסט, זה מעדיף ללכת על המוצר הידוע. כשאתה רואה שהמחיר גבוה, אתה אומר כנראה שהאיכות מעולה, אתה מצפה לזה. אנחנו יכולים באמצעות פרסום לבדל תפיסתית, אפילו אם המוצרים זהים לחלוטין, ולגרום לאנשים לחשוב שזה מותג הרבה יותר טוב מזה, אפילו אם לא תמו והם לא באמת יודעים. אבל לא מדובר רק בבחירה מסורתית, בכוחו של הרגל או במנגנון מיתוג משומן. הסיבה העיקרית שתגרום לכם למשוך דווקא שקית סנפרוסט מהמקרר בסופר, היא משום שלרוב היא היחידה שנמצאת שם. מה הסיבה שאנחנו המדינה הכי לא תחרותית במערב? מה הסיבה שיש לנו למעלה מ-100 מונופולים והם רק הולכים ומצטברים ולא הולכים ומצטמצמים? הסיבה לכך שהמדיניות הכלכלית באופן כללי משרתת את ההון כנגד העבודה ועושקת את הצרכנים. כדי להבין את כל זה נחזור לתולדות המדף. שנת 89 הייתה שנת המהפך. הירק הקפוא כבש אותנו בסערה. סנפרוסט הוגדרה מונופול ושלטה ב-78% מנתח השוק. עשור אחרי, הצרכן הישראלי התאהב יותר בשקיות הקפואות, שחקנים חדשים הצטרפו לתעשייה, סנפרוסט איבדה את המונופול, התחרות פרחה. ישראל 2018, כמעט ואין זכר להבטחה הגדולה. סנפרוסט היא כבר חלק ממונופול המזון תנובה, דריסת הרגל של החברה האם ברשתות השיווק הגדולות מגיעה עכשיו גם לנוכחות הגבוהה במקררים. אצלנו בארץ יש גוף אחד ששולט כמעט בכל שוק המזון, קוראים לו תנובה. תנובה וסנפרוסט לעניין שלנו זה כמעט אותו דבר. כשגוף שולט בשוק הוא מרשה לעצמו לקחת מחירים יותר גבוהים. כי הוא שולט בסופרמרקט, כי הוא שולט באמצעי הפצה. מה שאתה אומר זה שאם תנובה שולטת בסופר מסוים, אז יש תמרור אין כניסה לכל המתחרים של סנפרוסט. אין תמרור אין כניסה כי זה אסור לה, אבל יש דרך הרבה יותר קשה ומפותלת שצריך היצרן הקטן כדי להיכנס. מתברר שתנובה צברה כוח כל כך עצום, שגם רשתות השיווק הגדולות לא מסוגלות לעמוד בפניה. המצב חמור יותר במקולות ובסופרים הקטנים, שם השליטה של המותג סנפרוסט מתקרבת ל-100%. למה זה רק סנפרוסט? למה אין עוד אופציות יותר זולות? יש לך מושג למה יש יותר סנפרוסט מאשר פרי גליל? זה הולך יותר. זה הולך יותר? כן. למה יש רק סנפרוסט או אורץ שלכם? אני נבחר. ועכשיו לתוצאה, המחיר. בסניף רמי לוי שנבדק, מחיר חבילת 800 גרם של גזר גמדי סנפרוסט, 17.90 שקלים. השקית הזהה בפרי הגליל תעלה לכם 10 שקלים פחות. על 800 גרם מפונה של מותג סנפרוסט תשלמו 17.90 שקלים. בפרי הגליל תשלמו חצי המחיר. על מותג השעועית הירוקה גובה סנפרוסט 14.90 שקלים. בפרי הגליל מחירה של אותה שקית הוא 8.70 שקלים, 6 שקלים פחות. מחירו של 800 גרם פול ירוק בפרי הגליל הוא 10.90 שקלים. בסנפרוסט מחירו הוא יותר מפי שניים. אז מה מסתתר בתוך השקיות הקפואות? בחלקה הזאת אנחנו הולכים לזרוע שום. באלפי דונמים למרגלות הגלבוע מחזיק משה החקלאי בסוד שמשגע את התעשייה. אנחנו כרגע מתכוונים לזריעה של הפונה.
ונתחיל לספק את האפונה הזאת למפעלים, החל מסוף פברואר, פרי גליל, סן פרוסט ומילוטל. אז אולי אתה תהיה הדוקטור שלנו לענייני הבנת המחיר. מבחינת הסחורה, זו אותה סחורה, זו אותה איכות, אותו תקן גידול. יכול להיות שהוא עובר תהליך אחר? לא, לא. לגבי הטעם, לפעמים הגזר מתוק יותר, והסבירה... תקשיב, זה משהו שאין לו קשר לא למפעל ולא למגדל. זה קשור למזג אוויר, לתנאי גידול ולקרקע. אנחנו כאלה קטנים, אנחנו משתדלים לא לעשות טעויות, 90% לא בשליטתנו. מחירת מוצרי סנפרוסט רק בשנת 2017 הגיעה ל-294 מיליוני שקלים, שמהווים 67% מנתח השוק של עולם הירקות הקפואים במדינת ישראל. אבל איך כל זה מתיישב עם העובדה שהגזר שנקטף כאן, בדיוק בשדה הזה בצפון, מגיע אחר כך למפעלים השונים, לסנפרוסט, למילוטל או לפרי הגליל, בדיוק אותו הגזר, בהבדל אחד חשוב שאתם מוצאים אותו אחר כך בכיס שלכם, המחיר. מחירי הירקות בארץ ובחול כשהם יוצאים מהחקלאי נמוכים מאוד. כשהם נמכרים בשווקים אצלנו יקרים מאוד. וכשאתה עושה השוואה על פני שנים אתה מגלה שבעשור האחרון המחירים עלו וטיפסו ב-30-40% למרות שהעלויות לא עלו. עורכי הדין שחר בן מאיר ויצחק אבירם הם מנהלי התביעה הייצוגית על המחיר שגובה סנפרוסט. הטיעון שלנו שאמורים להרוויח את המקסימום שמותר להרוויח למונופול, כ-20%. 20% רווח זה רווחיות מטורפת. הם מרשים לעצמם להגיע לרווחיות של 40%, 35%. כולנו ביחד תורמים 10 מיליון שקלים בשנה לסנפרוסט. הם גילו שככל שכוח השוק של החברה גדול במוצר מסוים, כך יגדל בהתאמה גם הפער במחירו לעומת המתחרים. באפונה וגזר, שהם יותר קטנים, אז הפער הוא רק 30% מהמתחרים, ובאפונה, שהם הרבה יותר מבחינת הנתח שוק, 58% מהמתחרים. וכך, בלי ששמתם לב, הנזק לכיס שלכם שווה מיליונים. אם את קנית אפונה וגזר או אפונה, ואת שילמת על זה 20 שקל, ובעצם הרכיר התחרותי הוא 15 שקלים, אז את תפסדת כל פעם שאת קנית אפונה וגזר, את תפסדת 5 שקלים. בסך הכל, הציבור נעשק, וסנפרוסט הרוויחה 60 מיליון שקל. רק החודש התפרסם כי תנובה בעלת השליטה בסנפרוסט הודתה בקיום הסכמים קובלים מול שופרסל ומגה בין השנים 2008 ל-2011. הסיכום עם מגה התייחס למרבית מוצרי הגבינה הצהובה. ההסדר עם שופרסל התייחס למוצרי מאמא אוף, מעדנות וסנפרוסט. תנובה פשוט עשתה בעשר שנים האחרונות בשוק הזה כאוות נפשה, כשהרגולטור עוצם את עיניו. וגם כשהוא כבר נאלץ לתפוס אותה במשהו, הוא כונס אותה בסכומים שלכאורה הם גדולים, אבל הם נזיד עדשים, כך שמה ימנע ממנה להמשיך ולעשות את זה בתחומים אחרים? אבל אפשר גם אחרת. מחירי שקיות הקפואים בסופר הזה בוורשה מתחילים בשני שקלים לשקית של 400 גרם, ועד 6 שקלים לאריזה של 800 גרם. בשכונת המסטד היוקרתית שבצפון לונדון מצאנו מותג אחד בלבד. כאן זה לא משפיע על המחיר. על 450 גרם פרחי ברוקולי תשלמו רק פאונד אחד שהם פחות מ-5 שקלים. לקט הירקות הפופולרי, הגזר הגמדי, הכרובית הקפואה והטירס בסקית ה-500 גרם, גם הם בפחות מ-5 שקלים. ובשורה התחתונה, משרד הכלכלה מצביע על הבעיה ואף קובע כי מחירי הירקות הקפואים במדינת ישראל יקרים בממוצע ב-64% ממדינות ה-OECD. אבל לטפל בה, זה כבר עניין אחר לגמרי. פועלים פה 5 מונופולים רבי עוצמה, תנובה בראשם, כל עוד ימשיכו להחזיק במגוון רחב של תחומי פעילות מונופוליסטים, אנחנו נמשיך לשלם 25% יותר ממחיר המזון במערב, במקום 25% פחות. ומי שחושב שזה רק עניין של כמה שקלים בכיס, טועה. השוק הזה הוא אכזרי. המתחרות מתקשות לשרוד, ואת המחיר כבר משלם מפעל מילוטל, שהחזיק ב-2% מנתח השוק וצפוי להיסגר. לא רחוק ממנו מפעל פרי הגליל, שידע גם הוא היסטוריה של משברים ופיתורים. מה כושר ההישרדות שלכם לשנים הבאות? הייתם בסכנת סגירה. שאלה מאוד מאוד טובה. אין לי את התשובה, כי לצערי כל יום קורה משהו. לאושיק אפרים, מנכ"ל המפעל, היה חזון לפני עשור.
לאריזה מוזית 3 קילו. היא אריזה הכי נפוצה בשוק המוזי. עכשיו הוא נלחם כדי להחזיק 700 עובדים, ויודע שחוקי המשחק קשוחים. בסוף הראש לוקח את היד למקום מסוים ולוקח אותו, עובדה. כי אחרת אי אפשר להסביר, אנחנו מוכרים את אותה סחורה מאותו שדה ב-12 שקלים, והמתחרים מוכרים ב-18 שקלים, והנתח שוק מדבר בעד עצמו. אין אינטרס לסופר לשים פרי הגליל, כי סופר לא התפקיד שלו למכור בזול. אני מניח שאם היית התקבלת עכשיו בונוסים, האחוזים, אז את אחוזים מ-18 ואחוזים מ-12, זה קצת, יש הבדל. אפרים יודע שהבעיה לא תיפטר בקרוב, ודורש משר האוצר להתערב. מי שצועק יוקר המחיה כל היום, שיתפל. תראייני אותו. זה שצועק יוקר המחיה כל היום, כדי לקושש עוד 3 קולות, שיתפל בדברים האלה. זה לא התפקיד שלי. אני מפעל, אני מייצר ומוכר. אני לא יכול לשלוט במי יקנה ומי לא יקנה, במה הסכם סחר של פלוני עם אלמוני. זה לא התפקיד שלי. שיתפל בבעיה, שעד בעוד השרון, שתבואי לעוד השרון, תהיה לך שם עסקית של פרי הגליל. ועד שזה יקרה, אולי הניסוי הלא מחייב שלנו יוכיח לכם שהחך הישראלי דווקא יכול להסתדר מצוין גם עם המותג הפחות נוצץ. אפונה וגזר. זה יותר טעים? יותר מתקתק. נראים בולות הדבר. בדיוק. שום הבדל. מה שמבטיחים לנו שני המותגים זה אותו דבר ואותו תהליך ייצור, כך שלא אמורה להיות בעיה. מה טעים לך יותר? לא לדוח באיזה טעם יותר. זו? של רמי לוי. זו לא חצי מחיר מזו. אוקיי. אז אין בעיה. תנו לי גול בשקט, בלי לקפוא מכל, רק תצבת מים וגם. מסן פרוסט נמסר לנו בתגובה, שוק הירקות הקפואים הוא שוק תחרותי שפועלים בו שחקנים רבים. הצרכן הישראלי בוחר במותג סנפרוסט הודות לאיכות מצוינת ובלתי מתפשרת של המוצרים. החברה אינה קובעת את המחיר לצרכן ואינה קובעת את שטח המדף המוקצה למוצריה ברשתות. החלטות אלו, כך הם אומרים, הן של הקמעונאים בלבד. ועוד תגובה איתנו, רשות ההגבלים העסקיים אומרת כך, אנחנו איננו עוסקים בפיקוח על מחירים, אלא בשמירה על תחרות וקידום תחרות. לעניין הכרזת המונופול, על פי החוק, כל חברה אשר עוברת את נתח השוק של 50% היא מונופול, גם אם לא הוכרזה כך, וחלות עליה כל החובות החלות על מונופול. עד כאן בעניין הזה.